במשק שני גורמי ייצור, 100 עובדים, 60 מכונות, לייצור מטוס דרושים חמישה עובדים ושתי מכונות, לייצור תותח דרושים ארבעה עובדים ושלוש מכונות. ראינו שעקומת התמורה של המשק היא מקסימום ייצור של 20 מטוסים, מקסימום ייצור של 20 תותחים. עכשיו, שואלים אותנו מהי האבטלה המבנית במשק בייצור של 20 תותחים. בואו נחשב. מה כמות גורמי הייצור שאני צריך להסיק בייצור של 20 תותחים. אז אנחנו יודעים שייצור כל תותח כרוך בהעסקה של 4 עובדים ובהעסקה של 3 מכונות. אז אם יש לי 20 תותחים כפול 4 עובדים, בסך הכל אני צריך 80 עובדים. ואם אני משתמש ב-20, בכמות 20 תותחים לייצור כל תותח בשלוש מכונות, סך הכל אני נדרש ל-60 מכונות. למעשה, אני מנצל את כל המכונות שיש לי, 60 מכונות, לייצור 20 תותחים, אבל אני מנצל רק 80 עובדים במקום 100 עובדים שיש לי. אז מה שקורה, כאשר המשק מייצר 20 תותחים, יש 20 עובדים מובטלים, 80 עובדים מועסקים מתוך 100, אז האבטלה המבנית במשק היא 20 עובדים. אבטלה של 20 עובדים היא למעשה אבטלה מבנית, כי איך אנחנו מגדירים אבטלה מבנית? אבטלה שנובעת מהיעדר גורמי ייצור משלימים בתהליך הייצור. אז פה אין לנו יותר מכונות, ניצלנו את כל המכונות, לכן... אנחנו לא יכולים להעסיק את כל העובדים, אז זו אבטלה מבנית. כעת נחשב את הנקודה, נקודת הייצור שבה אין אבטלה מבנית במשק. נקודת הייצור שבה אין אבטלה במשק זו נקודת החיתוך בין שתי העקומות, וזו הנקודה הזו, אנחנו יכולים לחשב אותה. ניתן לחשב את הנקודה הזו, נקודת החיתוך בין שתי אה, המגבלות שיש לנו. אז euh, אנחנו נשתמש במגבלה אחת של העובדים, ונגיד ש-X מייצג את מספר המטוסים, את כמות המטוסים שהמשק רוצה לייצר, ו-Y את כמות התותחים. Y מייצג את כמות התותחים שהמשק רוצה לייצר, וזה הנעלמים שלנו, X ו-Y. נבנה שתי משוואות, משוואה אחת של עובדים, משוואה אחת של מכונות. 5X ועוד 4Y שווה ל-100. חמש כפול כמות המטוסים שאנחנו רוצים לייצר, ועוד ארבע כפול כמות התותחים שאנחנו רוצים לייצר, שווה למאה עובדים בסך הכל. והמשוואה השנייה, שתיים כפול כמות, רוצים, כמות המטוסים, ועוד שלוש כפול כמות התותחים, שווה לסך הכל שישים מכונות. אז אם נפתור את שתי המשוואות האלה, ונמצא את x ו-y, נמצא את הכמויות שבהם, שבהן אין אבטלה מבנית. אז נעשה את זה, נכפיל את המשוואה הראשונה כפול 2, אז נקבל 10x ועוד 8y שווה ל-200, ואת המשוואה השנייה נכפיל במינוס 5 כדי לבטל אחד את השני, אז זה מינוס 10x, מינוס 15y, מינוס 300, נחבר את שתי המשוואות, זה יוצא מינוס 7y שווה למינוס 100, y שווה ל-14.23, כלומר כמות התותחים שהמשק צריך לייצר כדי שלא תהיה אבטלה מבנית, זה 14.23, אם נציב 14.23 ב-y, נקבל ש-x שווה 8.62, כלומר, כמות המטוסים שהמשק ייצר וכמות התותחים שהמשק ייצר שבנקודה הזו לא תהיה אבטלה, זה 8.62 ו-14.23. אם נציב את המספרים האלה פה, נקבל שזה ניצול. של כל גורמי הייצור במשק, ובנקודה הזו אין אבטלה מבנית. אז לאורך עקומת התמורה, יש רק נקודה אחת שבה אין אבטלה מבנית, כל נקודה אחרת שהיא שמאלה זה אבטלה מבנית של מכונות, ימינה זה אבטלה מבנית של עובדים. ראינו את נקודת הקיצון 20 תותחים, שיש פה 20 עובדים מובטלים אבטלה מבנית.